שלום, ברוכים הבאים לקבוצה שלנו. לולי, איזה כיף שפתחנו קבוצה. נכון, אה, אחרי כל כך הרבה שנים. נכון, טוב, לפני הרבה אז מה, שנים מה, גם לא מה היו. רצינו לעשות? למה אנחנו פה? אז ככה, אז אנחנו פה, כי אנחנו רוצות בעצם לשתף את הידע שלנו על הבריאות ועל המדע ועל כל מה שביניהם. לגמרי, לגמרי. אה, אז בואי ספרי מה את עשית בשנים האחרונות. טוב, אז ב-12 שנים האחרונות סיימתי לימודי רפואה והחלטתי בהתחלה שאני רוצה להיות כל מיני דרכים, אבל לא חשוב, בסוף הגעתי לרפואת משפחה והבנתי שאני לא מוצאת את התשובות שאני מחפשת. כלומר, דרך רפואת משפחה צברתי המון ידע והמון יכולת קלינית, אבל הרבה שאלות שנשאלו לא הצליחו לקבל בעצם תשובה. שאלות, את יודעת, אולי יותר פילוסופיות, יותר מהותיות, על החיים, על הבריאות. את יודעת, אנחנו מקבלים כל הזמן ברפואה, זה הסטטיסטיקה, זה המדיקל טרייל, זה אלו ההנחיות, ולפי זה. וכל הזמן צצו בי שאלות שלא מצאתי להן תשובה, ולאט לאט התחלתי לחפש את הדרך שלי, ו... ומצאתי הרבה אנשים שחושבים כמוני, והרבה אנשים שרוצים למצוא תשובות אחרות, ולשאול שאלות אחרות, ואת אחת מהן. אז איזה כיף לי. כן, אז בעצם החלק שאנחנו מתחברות אליו פה, בעצם גם חלק מאוד פילוסופי, אני חושבת מתוך המדע והרפואה, באמת ידע מדהים, אבל זה החלק כאילו איך אנחנו באמת באות ומייצגות בפני כולם מה זה health span, כלומר אנחנו תרגמנו את זה בעצם לפוטנציאל הבריאות. את רוצה קצת לספר? כן, אז אני, את אחרי כבר שלמדנו לדבר על ביחד עצמך. ביולוגיה, למדתי, גם עשיתי כמה תארים, אז למדתי גם מדעי המוח וגם ביולוגיה של התא, וגם כל הזמן שאלתי שאלות, אוקיי, יש מחקרים, רופאים אומרים מה לעשות, ותמיד שאלתי את הלמה. למה זה קורה ברמה התאית, ולמה מה שצריך לעשות, מה ההסבר הביולוגי של זה. ופה אנחנו נפגשות, ובעצם יצא שאנחנו שואלות כמעט את אותן שאלות, וכל אחד בא לענות עליהם מכיוון שלה. אז אה, רגע, אז מה שאנחנו באנו לעשות עכשיו זה בעצם לשתף את הידע בשביל לעזור לאנשים להישאר בריאים לאורך זמן, ושתינו הבנו שזה מאוד אינדיבידואלי, אין תשובה אחת נכונה. בתור דוקטור לביולוגיה כל הזמן אומרים לי אבל המחקרים, ואני כל הזמן מסבירה יש פער בין המחקרים למה שאפשר ליישם על הבן אדם הספציפי, לאור ההיסטוריה שלו, לאור הגנטיקה שלו, לאור כל מיני פרמטרים שרלוונטיים, כי הכל מאוד מאוד אינדיבידואלי. וזאת הסדרה של הסרטונים שאנחנו הולכות להקליט, בשביל לספר לאנשים מה כדאי להם לעשות, כדי שיוכלו לבחור, כדי שכל אחד ידע להתאים את מה שעושה לא טוב בשביל לשמור על הבריאות לאורך כמה שיותר זמן. יפה, אז בעצם עכשיו אנחנו נדבר רגע על מה זה health span, הפוטנציאל הבריאות, ובעצם זה ממש חשוב להבין שזה היכולת המקסימלית שיש בגוף שלנו להגיע לשיא שלו. עכשיו, למה אנחנו אומרים שהכל אינדיבידואלי? כי כל אחד זה ביחס לעצמו, אוקיי? ובגלל זה פה אנחנו בהתנגשות עם המחקרים הקליניים שעושים סטנדרטיזציה של להכניס את כולנו לטבלאות. נכון שלפעמים זה מתאים, אבל לפעמים אנחנו לא מתאימים לטבלאות האלה ואנחנו מרגישים חולים, או הפוך, יש לנו את הפולס, את האמונה הלא אמיתית שאנחנו בריאים. כלומר, אם הכל ירוק, אז אני בסדר. וזה לא משנה. אוי, ואם משהו אדום, נכון? אם משהו אדום, כמה פעמים בתור מעבדה יוצא לי לשמוע שאלות, אוי, אבל עשיתי בדיקות והכל בסדר. ואנחנו עוד נדבר הרבה על מה זה עשיתי את כל בטח. הבדיקות, ומה זה בסדר. זה שהכל יצא ירוק,
זה לא אומר שלך ספציפית זה באמת בסדר. לגמרי, לגמרי, ובגלל זה אנחנו גם נדבר על ההבדל בין נורמה, כלומר משהו שהוא נורמלי למשהו שהוא בריא. כלומר, נכון, בדיקות דם וטיפולים ומחקרים קליניים, הם בעצם נוצרים מתוך איזושהי סטנדרטיזציה של נורמה. כלומר, זה נורמטיבי מתוך 100 אנשים, מה הממוצע? כלומר, אין פה נכון או לא נכון, יש פה שיקוף. אם 100 אנשים יש להם סוכר 90, אז זה יהיה הנורמה. ואם לי יהיה 92, אני לא אהיה בנורמה. זה לא אומר ש90 זה בריא, וזה לא אומר ש92 אולי במקרה הזה לא בריא. וזה עולם ומלואו, זה ממש מדהים להתעסק בזה. אנחנו נצלול לתוכו וואי וואי, לאט כן. לאט, נכון, נכון. וכרגע בואי נגיד בגדול, מה זה, האם אפשר למדוד את פוטנציאל הבריאות? כי לחלוטין. תמיד שואלים מה אני צריך לעשות בשביל להישאר בריא. נכון. איך נענה על זה? נכון, אז קודם כל כן, פוטנציאל הבריאות אפשר למדוד אותו, אפשר למדוד אותו היום להיום, מה המצב, כמה אני יכולה לחיות, איך אני יכולה לחיות, ואנחנו מודדים את פוטנציאל הבריאות, הרבה פעמים קוראים לזה longevity, אוקיי? של כאילו מה אורך חיינו, וזה מורכב מהמון מדדים, אבל המדדים הכי גדולים שאנחנו נדבר עליהם היום, ואנחנו ניכנס לכל אחד בפרטני, ואיך מודדים, ואיך מטפלים, ואיך משפרים, הם בסך הכל, אנחנו נקרא להם 5 מדדים גדולים, יש עוד הרבה, אבל זה 5 מדדים הכי מככבים, שהראשון בפירמידה זה השינה, אוקיי? השינה בעצם היא תהיה השיקוף והרפלקס של מה שהיה ביום שלנו, תזונה, שהיא בעצם המדד המטאבולי הכי חשוב, פעילות גופנית, בדגש על מסת שריר, כשמסת שריר היא בעצם מדד כשלעצמו לאריכות חיים, התמודדות עם סטרס, כי התמודדות עם סטרס היא מדד ויסות של מערכת החיסון, בין היתר, ועוד יכולה לגרום אפילו לבעיות מטאבוליות, ובעצם לדעתי הדבר הכי מרגש והכי מהותי ופילוסופי, והייתי אומרת לך אפילו סוציולוגי של הביולוגיה, זה בעצם החיבור הסירקדיאני. וכשאנחנו אומרות חיבור סירקדיאני, אנחנו מדברות על... מה זה סירקדיאני? סירקדיאני זה בעצם המעגל, אוקיי? סביב השעון הביולוגי. מה זה אומר? אנחנו, נכון, המצאנו את השעון. אנחנו המצאנו את השעון שיש 12 ואחר כך עוד 12 ואחר כך עוד 12 וזה 24 שעות. וזה אולי נכון, בסדר? אבל בעצם אם אנחנו רגע נוציא את השעון שמתקתק, אנחנו יכולים להגיד איך החיבור שלנו למעגלים של כדור הארץ סביב השמש. בסדר? שהם אולי לא מדויקים 24 שעות. ככה המציאו את השעון. ככה המציאו את השעון. אז אנחנו בעצם מבינים שככל שאנחנו נתקרב יותר ונתחבר יותר לשעון הביולוגי שלנו, שהוא אולי דומה לשעון הרגיל, שזה אומר ברגע שאני ידע מה השעה בחוץ, זה אומר שאני אסתכל על השמיים ואני ידע כל פעם, המוח שלי יודע בדיוק מה השעה, אני לא צריכה שעון, המוח שלי יודע מה השעה, ולפי השעה שהוא יודע שאני מתחברת לאור של השמיים, אני יודע איזה הורמונים להפריש. וככה אני אגיע לערב, אני אדע גם להפריש נגיד למלטונין, נדבר על זה בהמשך. ובעצם ככל שאני יותר חוסכת מעצמי את החשיפה הזאת לעולם החיצון, ככה אני יודעת פחות איך לטפל ואיך לרפא את עצמי. אני מאבד את היכולות האלה, ומאבד את היכולות לייצר הורמונים, כמו שדיברנו קודם על לפטין. ברגע שאני לא מייצרת לפטין, אני אראה רע. כולנו כבר יודעים מה זה לפטין, זה הורמון השובע, וכולם מדברים על זה, ויש מלא תוכניות הרזיה, אבל המהות של הדבר הזה, זה שאם את לא ישנה, אין לך לפטין. ואם את לא ערה אל מול השמיים, גם אם תשני לא יהיה לך לפטין. וזה אז בעצם מה שאת אומרת, שהמדד הכי, אנחנו עוד נדבר על מדדים מספריים וכאלה, יש הרבה, אבל המדד הכי אמין לפוטנציאל הבריאות, זה דברים מאוד פשוטים, שלא צריך מכשירים מורכבים בשביל למדוד אותם. זה שינה, כל אחד צריך לדעת האם השינה שלו איכותית או לא, זה תזונה מאוזנת, שגם זה מאוד אינדיבידואלי, תזונה שטובה לך יכול להיות שלא טובה לי, ועל זה נדבר. פעילות גופנית גם היא צריכה להיות מותאמת לכל אחד, והזכרת סרקופניה, מסת שריר, זה דברים מאוד מאוד חשובים, אנחנו נפרט על זה. והתמודדות עם הסטרס, שגם כל אחד והשיטות שלו,
ומאוד חשוב לזכור שסטרס שאנחנו מכירים בתור משהו שמשפיע על המוח ועל מערכת עצבים, זה בעצם מרכיב מאוד חשוב במערכת החיסון, ששוב בחזרה משפיע על כל מערכות הגוף ולמה אנחנו חולים, ואם נדע לאזן את הסטרס אז נדע להישאר בריאים, והבסיס של כל זה זה באמת החיבור לטבע, כי אם כבר דיברנו על זה ואני אדבר על זה שוב, שבעצם ככל שהאנושות התפתחה ופיתחנו תרופות ורפואה ודברים מדהימים שמאפשרים לנו לחיות יותר שנים, אנחנו התנתקנו מהדברים הטבעיים, והיום יש יותר ויותר מודעות איך זה פוגע בבריאות שלנו. לגמרי. מאמן? אז נראה לי אנחנו שיש לנו המון נושאים. כן. בוא נגיד שהשאלה היא, השאלה הגדולה שנשאלת זה, אוקיי, אפשר למדוד? כן. אפשר לשפר, אפשר להעריך, אפשר להעריך את שנות הבריאות, אפשר להעריך את פוטנציאל הבריאות, להעריך עם עין ולהעריך עם א', כלומר, אפשר, איך אנחנו היום אל מול עוד 10 שנים, ואיפה אנחנו היום אל מול מה שהיה, ומה יכולנו להיות. יש גם סיפור, שאלה כזאת. ובעצם התשובה היא, האם באמת אפשר, ושאלה היא כן, כן אפשר להעריך, עם א', והכל מאוד אינדיבידואלי, ואנחנו נעבור על זה, ואנחנו נדבר על זה, וזה הכל כמו שאמרנו, תלוי בכל אחד מאיתנו, מאיפה הוא בא, כלומר מה הדרך שהוא עבר עד היום, וגם אני תמיד אומרת, גם בן אדם שהוא בן 70, שהוא בן 80, הוא יכול לשפר את פוטנציאל הבריאות שלו, הוא יכול לחלוטין, שום דבר עד היום האחרון של חיינו, מאמן? הכל אפשרי. אנחנו, זה מה שחשוב. על זה בדיוק אנחנו נדבר. אנחנו באות להנגיש מידע כדי שכל אחד יוכל לעשות את הבחירות שלו מה מתאים לו, ולהישאר בבריאות טובה כמה שיותר זמן. נפלא. אז נראה לי, אז ניפגש שבוע הבא. כן, אפשר להיפגש בפרקים הקודמים, וצפויות לנו מלא דברים מעניינים.